אנחנו קודם כל יוצאים מפה, עולים לצפון, הצירה הראשונה, מפרץ אמנון, כולם מכירים, מי שעשה, מי שזה, אתם תראו, מי שבעיקרון ראשון אמור להיות זה לירן ואיגור, תשתנו לי לא לעשות פערים גדולים, לא להיעלם אחד לשני, מישהו צריך לרדת לחוף, לא יודע מה, חלקי, פיפי, קרלו, גשם, לשים איזה מיל או משהו, רק שמישהו שיראה אותו שידע, אנחנו 31 חבר'ה, תשימו לב תמיד שמי שחותר איתכם, שאתם מזהים אותו. באמצע יהיה מיכה, איפה מיכה? תרים את היד. איפה מיכה? מיכה? בסדר? כולם מכשירי קשר, איזה גל? 69? כן. 69? לא חינוכה. בקטע השני אפשר להיכנס לשפך של הירדן. לירן מכיר את הכניסה, מכיר את זה, מי שרוצה להיכנס על הכיפק מי שלא. אנחנו ממשיכים לחוף כינר. עוצרים שם, מחכים לכולם, לא משנה מי שנכנס, לא נכנס. עד שכולם מגיעים, ומשם החתירה האחרונה לכיוון עין גב. בסדר? כן. מישהו צריך שאלות, משהו? אנחנו צריכים לשבת לדעת כמה נכנסו, שאילו... כנראה ניכנס עד אזור גשר הארי. עד גשר הארי, אי אפשר להגיע... פלוס מינוס. יש טיפה זרימה, אבל לא משהו רציני. תדגיש שאנחנו עושים סובב כנרת ולא חוצה כנרת. אתה מצלם או שזה מצלם תמונה? כן. מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין לא סלול לא תמיד מסומן השביל הזה מתחיל כאן חוצה את העיר עולה על ההר ממשיך על הים, ממשיך גם אחר חותך באוויר בין הבתים יוצא לאור אל חיים חדשים לך עלך, עלה עליו עכשיו השיר הזה מתחיל כאן כחול על הדף הלבן לא גמור לא תמיד מכוון השיר הזה מתחיל כאן חוצה את העיר עולה על ההר ממשיך על הים, ממשיך גם אחר חותך באוויר בין אנשים יוצא לאור אל חיים חדשים מלאכי סיבורים מעליך
קטנה מעביר לך מתנה מעביר ילדתי הקטנה מעביר לך מתנה אבילה רוח של ים אבילה את כל העולם אבילה אבילה בשתי ידיי אבילה את כל חיי כל הדרך